אנחנו מחכים לו, כבר שעה שלמה, לצ'יף של השבט, של האי, שנמצא ממולנו, רג'או. אי אפשר להיכנס לשם ללא אישורים, אז אנחנו מחכים לאישור. עכשיו לאחד השבטים המבודדים, המבודדים ביותר בפיליפינים. אנחנו ממשיכים לדלג בין האיים, 7,641 איים יש בפיליפינים. אנחנו עכשיו בדרך לבדג'או, זה השבט אחד מהמבודדים ביותר שיש בפיליפינים ואחד המעניינים בעולם. שבט שנקרא צועני הים, נוודי הים. אף אחד לא יכול להיכנס לשם בלי אישורים. אנחנו נמצאים עכשיו עם מריו. מריו הונם. הוא. מריו הואם. הוא. השיף של בדג'או, אותו שבט שאנחנו הולכים עכשיו לפגוש אותו. לא היה פשוט, כדי לקבל את האישור הזה. הם לא אוהבים אנשים זרים בכלל. בכלל, כמו השבטים האחרים, האזורים האחרים, שביקרנו סיפורים של אנשים שחשבו את עצמם חכמים, ונכנסו אל עומק השטח, ולא חזרו משם. שימו להם איך הם בונים את הבתים שלהם על המים, על כלונסאות של במבו. מנרונה נחיצה עירה נטועה. מנים אותו מנרונה שימו לב לבמבו, שוב, כל הבתים פה עומדים על כנסאות של במבו.